פי דלת, פי דלת, זה פי דלת העניות, יש הרבה רמזים על הפי דלת האלו, כן, על הפי דלת, זה שם מם בית של האנה בכוח, כפול שתיים, זה פי דלת, מם בית ומם בית, כפול שתיים, זה פי דלת, זה פי דלת, פי דלת, פי דלת העניות, כן. אז גם הסימן בשולחן ערוך על הלכות עולעים, זה בסימן פי דלת. אז הוא כותב ביהודה, הוא חיבר פרי חדש, היה רב בירושלים. ובמקום שמרן לא גילה דעתו, אז קיבלנו הוראות הפרי חדש. אחריו, בא רחיים הקדוש, בדור שאחריו, הגיע רבנו חיים בן עטר, וחיבר פירוש, חיבר חיבור על יורה דעה, על הפרי חדש, קרא לו פרי תואר. הפרי החדש כתב פרי חדש, והוא עשה פרי תואר. מי זה עוד? על הרחיים הקדוש. ובכל המקומות שהוא משיג על הפרי החדש, שהוא חולק עליו, הרחיים הקדוש, חולק על הפרי החדש, אמרנו, זה רבי חזקיה דיסילוי. כל המקומות שמשיג עליו, חולק עליו, חיבר את זה. היום הוציאו את שניהם בספר אחד, קראו לזה פירות גינוסיו. אז בצד אחד הפרי חדש, בצד שני הפרי תואר, זה הרב החיים הקדוש. ושניהם נפטרו, פירות גינוסר, הגמרא אומרת, במסכת מגילה, זה פירות של טבריה, שהם פירות מתוקים. אז זה קרה לזה פרי וזה פרי, זה פרי חדש, זה פרי תואר, אבל זה פירות. אז הם הוציאו את הפירוש הזה, כי כשהרב החיים הקדוש משיג עליו, אז הוא כותב עיין פרי חדש, הוא היה כותב עיין, עיין פרי חדש, ועכשיו אחר כך הוא מתחיל את ההשגה שלו. אבל אם אין לפניך פרי חדש, אז אתה צריך ללכת לפתוח ספר, להסתכל שם מה הוא כתב, לחזור למה שכותב האור החיים, לחזור שוב פעם, לראות מה אתה יכול לתרץ, שזה מונח לפניך שני הפירושים, אז אתה כבר יכול להבין, לתפוס, עיין שם, ובכל זאת, בהקדמה שלו. אז הפרי חדש, מעניין ששניהם נפטרו גם כן, בגילאים של השנות חייהם גם כן פחות או יותר אותו דבר. הפרי החדש נפטר בגיל 51. בגיל 51 נפטר. הוא קבור בירושלים, ליד האור החיים הקדוש. ממש בסמיכות לאור החיים הקדוש. טוב, מה לא כאן לבית הקברות? מה לא כאן? אבל צמוד לאור החיים הקדוש, כמי שעומד בציון של האור החיים הקדוש, בצד ימין, אז יש את הציון שם של הפרי החדש. מעניין, עכשיו אני שם לב לזה. שניהם ככה קבורים במרחק של מטרים בודדים, מטרים ספורים אחד ליד השני. זה נפטר בגיל 51, זה נפטר בגיל 47, כמה היה רחיים הקדוש? בהר הזיתים. שניהם בהר הזיתים, כן. ממש, שניהם נפטרו, לא האריכו ימים. אבל במעשים, בלימוד, אז מה שבן אדם יכול ללמוד ב-200 שנה, הם למדו בשנות חייהם הקצרות. כולי אי ואולי. אז הוא כשסיים הלכות תולעים ביורד העם, סימן פי דלת, אז הוא כתב, לא אוכל עוד להתאפק ולומר, כשהמכשלה הזאת נמצאת, על הלכות עולעים, אומר, המכשלה הזאת נמצאת בכל מקום ומקום, גם אצל היחידים וגם אצל החכמים, והוא לא כותב שם, אבל אני מוסיף, מי לנו גדול ממערכו, רבי חיים ויטל, עליו השלום, שפעם אחת הוא בא לפני האריזל, ואז האריזל אמר לו, כתוב במצח שלך, אתה נכשלת באיסור תולעים. אז הוא ירדע לאחריו, אז האריזל אמר לו, אתה היית באיזה שמחת חתן או משהו כזה, והם היו מגישים כל מיני עוגיות, מגישים עוגות. אז אמר לו, אתה לקחת עוגיה אחת, שמת אותה בכיס, אכלת חצי עוגיה. חצי עוגיה שאכלת, אכלת חצי תולעת. והראיה, אמר לו, תוציא את החצי השני שיש לך בכיס, תראה את החצי השני של התולעת שמה. והוא הוציא, וראה באמת חצי תולעת נמצאת שמה. חצי בבטן שלו, חצי בעוגיה. אז לא אומרים, מה יותר נורא מלמצוא תולעת בתפוח? אז תראה כמה שאפילו היחידים, אפילו החכמים, היו נכשלים בדבר הזה. וזה שלא במתכוון, הכל טוב, יפה, כן, אבל... אז אומר הפרי החדש שמה, אומר, במקום שבדרשות שבת הגדול, זה לא אומר, זה החתם סופר אומר, אבל הפרי החדש אומר, החכמים והרבנים צריכים לדרוש ולהורות לעם את ההלכות של הלכות עולעים. החתם סופר אומר, אם היו שומעים לי,
אז היו מבטלים את הדרשות של שבת הגדול. אומר, דרשות שבת הגדול, אתה דורש על הלכות חוזר ונעור, על הלכות של איזה, אתה מביא להם מחלוקות, הלכות, הררים התלויים בסערות. תגיד הלכות דברים פשוטים. תגיד דברים שאנשים צריכים לדעת אותם, שזה דבר, דברים שהם לוין, לוין דאורייתא. הבן איש חי בעצמו, בפרשת צו, לפני פסח למדנו את זה, אז הוא כותב מעשה בחכם אחד שהיה עובר על איזה פתח של חצר. וראה אישה אחת שהיא בודקת את החסה, והיא בודקת ככה, חפלפ, מעביר ראשון ראשון, מעבירה, מעבירה, מעבירה. אז הוא שאל אותה, כמה שערות יש לך בראש? היא אמרה לו, איפה אני יודעת? לא ספרתי אף פעם. אמר לה, ואת יודעת כמה המניין שלהם? אמר לו, לא יודעת, ודעתי זה דבר שאי אפשר לדעת. מאיפה בן אדם ידע כמה שערות יש לו בראש? אמר לה, שערות שיש לך בראש אפשר לספור, אבל החטאים שיש לך על הצוואר שלך, זה אי אפשר לספור. למה? כי את מכשילה את כל בני הבית. את בודקת את החסה, כולם יודעים, זו הצדקת הזאת, תראה, שמה שבע כיסויים על הראש שלה, וזה מסמכים עליה. ולא יודעים שאת מעבירה ככה. אז היא אומרת לו, מה אני אעשה? הם אוהבים חסה. אמר לה, התשובה הזאת לא תעזור לך ביום הדין. אוהבים חסה, שיבדקו לעצמם. אם תשמעי לעצתי, תחתכי את העלים, ותתני להם רק את הכלח. אל תוכלי את העלים, אל תתני להם את העלים. אבל מזה אדם ילמד. כשסומכים עליו, כמה אחריות גדולה. סומכים עליך, אז אתה צריך לדעת, אחריות עליך. עכשיו אנשים מודעים על הכתפיים שלך. אמנם, לא בכל דבר אם אתה מגיד טוב על הכתפיים שלו. אז אין לדבר סוף, על הכתפיים שלו. כן? היה איזה בן אדם אחד. לא היה, ישנו איזה בן אדם טיפש אחד. והוא פעם אחת התעצבן בבית הכנסת. הוא משוגע גדול, שם ישלח לו רפואה שלמה. אז הוא התעצבן בבית הכנסת משהו, אחרי שהוא קצת התמסכן, הלך, נכנס לבית הכנסת, אמר, עכשיו אני הולך לעשן בשבת, עבירה עליכם. זה קשור אליו, אתה תעשה את השטויות, יצלה בגיהינום, מה זה עבירות עלינו? אז אחר כך מישהו אמר לי, בן אדם זה לא נורמלי. אשתו צדקת, והוא משוגע. כשהיא הייתה אומרת לו איזה משהו שככה מעירה לו איזה משהו, זה הדבר שאסור, והיא אומרת לה, עכשיו דווקא, אני הולך לעשן בשבת, אני אשרוף לך את הלב, עבירה עלייך, בגלל שהעצבנת אותי. מה זה קשור בגלל שהעצבנה אותך על אדם לעשן בשבת? איזה שטויות אלה. טוב, לא בן אדם, לא יעזור, התירוצים והקשקושים האלו לא יעזור לבן אדם, יגידו לו טוב, עבירה עליך. אבל בכל אופן, כשזה בשוגג, אז בן אדם ידע, כן, בשוגג. אתה מגיש משהו לבן אדם, ואתה מגיש לו את זה בחזקת שזה בדוק מתולעים. ובאמת לא בדקת את זה מתולעים, זה באמת עבירה עליך, הוא סומך עליך, אתה ירא שמיים. מאיפה הוא ידע שאתה לא? בפרט אם אתה מהדר לו. לכן אומר, אמר לה בן איש חי, תשמעי לה עצתי, תזרקי את כל העלים, ותני לה רק את הכלח. אני זוכר שכשהייתי ילד, אז עוד לא היה את החסה הזה גוש קטיף, אז באמת ככה היינו עושים בפסח, היינו אוכלים רק את, את הכלחים של החסה. יום שישי זה גוש קטיף, בערב שבע זה ריבן זרק עם החסה, כאילו, תורשה לסלט. אתה רואה, גם גוש קטיף. אז זהו, לבדוק. באמת. שאתה רבה. אבל אתה חייב לשתות. שתפתי, עשיתי את הכל, אבל כשאני בא לחתוך את הסלט, אני מסתכל, ומסתכל, עושה לי ככה, עושה לי ככה. תראה, צריך לדעת. זה לא בעיה, זה לא חבסה, זה בעיה. לא חבסה. צריך. צריך. פעמיים. צריך לדעת. אני שמעתי, שמעתי ממנו מהרב עוד ישיעור על זה. אז הוא דיבר על זה כמה פעמים, גם כן לפני פסח, לפני 20 שנה, עוד כשלא היה את הגוש קטיף. אז הוא סיפר, בטח אולי גם שמעתם את הסיפור הזה, שהיה איזה שכן אחד, שכן שלו, שהיה לו חסה. והשכן, הוא היה לפני פסח, הרב יצא לפני פסח, הלך כנראה למכירת חמץ, והוא רואה את השכן שלו ככה, שוטף, זה מעביר. אז הוא אמר לו, בדקת מתולעים? הוא אמר לו, אין תולעים, הנה, תראה, אין שום תולעת. אמר לו, תביא לי חיתול לבן, נשים אותם ככה חצי שעה ליד השמש, תבוא עוד חצי שעה שעה, תראה את התולעים. ובאמת ככה הם עשו, באו אחרי חצי שעה שעה, ראו נקודות ירוקות, את התולעים הירוקים הקטנים הקטנים. ראו את זה, ואמר לו, הנה, אתה רואה? הוא היה בהלם. הוא לא חשב שבאמת יש תולעים ככה. מה שעזרו לנו, הפטנט הזה, ההמצאות האלו של גוש קטיף, זה שאת התולעים שאנחנו לא יכולים לראות, אז זה באמת הם פתרו. אבל את התולעים שאתה כן יכול לראות, את היבחושים והיתושים השחורים שאתה כן יכול לראות,
זה אף אחד לא מבטיח לך שזה זה לחינם, זה אתה צריך לבדוק. העזרה, מה שהם עזרו פה, זה שאם יהיה תולעים אתה תראה אותה. אבל חסה רגילה שאתה תקנה אותה לא גוש כתיף, גם לא תראה בכלל תולעים. אתה תשטוף, נראה לך שזה נקי, תניח את זה בשמש על חיתול לבן, אחרי חצי שעה, שעה, תבוא תראה מסביב יש ירוקת. יש תולעים ירוקים שמסתובבים. וזה יש את זה. פעם לא היה אפשר לאכול בכלל את זה? נכנסת סלרי ונגיד פטרוזיל, לא היה אפשר לאכול את זה? מה הם עושים? לא יודע מה שהרב היה יכול רק תקל. האם הגוש כתיף? לא, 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 לפני הגוש כתיף. לפני הגוש כתיף. הוא בעצמו ככה היה אומר. כן, אבל שאר העלים נגיד. לא יודע, מה היו עושים אני לא יודע. איך אכלו פקילה, זה השאלה. היה את זה עם המנורה. סבון, במי. מי היה עושה וכמה היו עושים? לא, אני יודע. צריך לדעת שהמודעות של האנשים הייתה בהרבה פחות ממה שיש היום. אתה שמה, לא הייתה מודעות כמו היום. היום המודעות נכנס חזק. תגידו גם, נגיד גם שהייתה הלכה של אסור, אז לא היו רואים, אז לא הייתה טכנולוגיה כדי לראות את זה? כן, הטכנולוגיה של להניח את העלה של החסה זה לא צריך טכנולוגיה. רק אני אומר, המודעות הייתה בהרבה פחות. היה פחות רדיו, ברדיו לא היה איך השידורים של... מי עצם שכן היה מודעות לחכמים? אני אומר לך, שבזמן הבן איש חי, כבר בזמן הבן איש חי, אז הוא אמר לה, אמר לה לאותה אישה, תאכלי רק את הקלח, אל תאכלי את העלים. היה מודעות, היה ידיעה ידעו. השאלה היא, אנשים האלה התמימים, ראו, אכלו, גם אנחנו נאכל. אתה לא יותר צדיק מאבא שלי. את לא יותר צדקת מסבתא שלי. מה שהם אכלו, גם אנחנו נאכל. טוב, תבדוק, תראה. לא, זה לא תולעים. מה זה לא תולעים? יש באמת בספר הברית, יש ספר הברית. זה חכם אחד שהיה בזמן של הגאון מווילנה. והוא חיבר פירוש, הוא כתב ספר הברית. זה ספר, הבן איש חי מביא אותו... כמה פעמים, גם ברב פעלים, גם בבן איש חיים, גם באדרת אליהו. זה חכם אחד, תלמיד חכם אחד, שהוא חיבר ספר, קיבץ שם את כל חוכמות הטבע. זה גם בגיאוגרפיה, גם בכימיקה, ומשהו אלוף. אבל תלמיד חכם, הכל מעובד גם על פי התורה, לא רק על דעת אומות העולם, גם מצא לזה סימוכים. והוא כתב גם... חיבור על כל הטבעים שיש בעולם וגם על האמונה. וכתב לא להפריד את הספר, אתה עשה כמו משביע עני, שלא להפריד, אלה שרוצים להדפיס את הספר, שלא יפרידו, ירצו ללמוד ספר טבע, אז יעשו, זה יגידו, זה ספר עבה מדי. מה אני צריך את כל החלק האחרון של הספר? חצי ספר מיותר בשבילי, אני לא ללמוד עכשיו אמונה, אני ללמוד עכשיו רק טבע. אז הוא אומר, שיוציאו את הספר, שיוציאו אותו ספר בשלמותו. אז הוא הוציא אותו בהתחלה בעילום שם. לא כתב את השם שלו. ראו ספר כזה יפה, היו כמה אנשים שקרנים, ראו ספר יפה, לא כתוב השם, החליטו שהם מוציאים את הספר, ומה זה כוכב אחד, עכשיו אני המחבר, אני המוציא לעבוד. הוא ראה ככה, אז הוא במהדורה הבאה כתב כבר את השם שלו. כתב שזהו השם שלו. זה היה רבי אליהו, רבי פנחס אליהו, קראו לו, אליהו פנחס, אליהו פנחס מווילנה, זה לא הגאון מווילנה. והוא כותב שמה, שבאוויר, היום אנחנו יודעים את זה, אז היה חידוש. היום זה לא חידוש. הוא אומר, באוויר יש הרבה הרבה חיידקים, הרבה כל מיני ים חושים למיניהם, שלא רואים אותם. יש חיידק, אז הוא אומר, התורה לא ניתנה תורה למלאכי השרת. אם התורה הייתה ניתנה למלאכי השרת, אז זה יעשו לך לפתוח את הפה. אל תפהק, אל תשתה, כי ברגע שאתה שותה, נכנסים לך חיידקים לפה, ומיקרוסקופ, אז זה נראה, רואים את זה, מה, אתה תתווכח? רואים. לא ניתנה תורה למלאכי השרת. גם התפארת ישראל, על מסכת עבודה זרה, הוא כותב את אותם הדברים ממש. אני לא יודע אם הוא מציין אותו את ספר הברית, אבל את אותם הדברים הוא כותב. לא ניתנה תורה למלאכי השרת. כשאנחנו מדברים שאסור לאכול יתושים, שאסור לאכול כל מיני שקצים ורמסים, הכוונה היא על שקצים ורמסים שעין של בן אדם יכולה לראות. אם בעין אתה יכול לראות את זה, אז אסור לך לאכול. תגיד, אני לא רואה, יבוא החבר שלך יגיד לך, הנה, תראה. אז זה לא נקרא שאתה לא רואה. למה העין שלו מיקרוסקופ ושלך לא, וזה אין הבדל. העין של כולם שווה. אבל אם צריך מיקרוסקופ בשביל לראות, ובלי זה לא רואים, אז תדע לך, על זה התורה לא דיברת. עכשיו, על היתושים האלו, על התולעים האלו שבחסות ובירקות האלו,
אז אני לא צריך מיקרוסקופ בשביל לראות את זה. אם אתה באמת תשטח את זה, תתבונן, תראה. אז נכון, פעם לא היה, היום יש את המודעות, מי שנזהר, יזהיר גם כן אחרים, לדעת שבמאכלות אסורות, התורה החמירה יותר מאשר בבשר של דבר אחר למשל. כמה אנשים נזהרים? לא לאכול בשר של בשר חזיר, השם ישמור. בשר גמל, עומדים לו השערות. ומה עם תולעים או יתושים? זה יותר מאשר בשר חזיר, זה יותר גרוע מאשר בשר חזיר. זה גם נבלות וטרפות, נבלה וכזית. יתוש, נבלה וכזית, נבלה וכזית, זה לאו. לאו אחד. יתוש זה שישה לאווים. יש שרץ המים, יש שרץ הארץ, ויש שרץ העוף. וזה הולך ככה. זה הולך. במים, מי שאוכל תולעת שגדלה במים, אז זה עובר ארבע מלכויות, ארבע לאווים. כמו ארבע פעמים חזיר. זה תולעים שבמים. בארץ, זאת אומרת על האדמה, כמו נמלים, או לא מרחפילו אלא שהם הכנפיים, אז זה חמש מלכויות. על כל תולעת שמרחשת על האדמה, חמש מלכויות. ואם זה יתושים שהם מרחפים באוויר, אז זה שש מלכויות. ונתנו לזה סימן יפה, זה בפרשה שלנו בעשרת הדיברות. אשר בשמיים, ממעל. אם זה שרץ העוף, שהם עפים, ממעל, זה הכי הרבה. ואשר בארץ, מתחת, פחות, תראה דרגה, לא שש, חמש. ואשר במים, מתחת לארץ. אם זה השרצים שהם של המים, אז זה מתחת, זה מתחת לארץ. זה ארבע מלכויות, ארבע לאווים. אבל בכל אופן, או ארבע, או חמש, או שש לאווים. אדם לא אוכל, אדם לא אוכל, הולך, לא תאכל במסעדה, אפילו יהיה כתוב כשר. אבל אין תעודה, אין משהו, אתה לא רוצה להסתבך. טוב, תגידו לך, טוב, תאכל רק פיתה עם סלט וחומוס. אני לא יודע, אני יודע מה מכניסים, עם מה הוא נגע עם הכף שלו. כאן זה ספק. כאן זה, זה, זה לא דרבנן, וזה לא טעם כעיקר, או שזה מחלוקת אם זה דאורייתא או דרבנן, אולי הוא נגע בכף שלו במזלג בזה. כל תולעת, או ארבע, או חמש, או שש מלכויות. זה שש פעמים בשר חזיר. לכן צריך להיזהר. ספר החינוך כותב, למה התורה החמירה יותר מאשר בשר גמל? תגיד שמי שאוכל תולעת, כאילו אוכל בשק, די לנו שנגיד שיתוש אחד, או נבלה אחת, זה כמו כזית של בשר חזיר. גם זה חידוש גדול. למה אנחנו מחמירים יותר? כי אנשים לא רגילים, אנשים לא נזהרים. בזה אנשים נזהרים, בזה אנשים לא נזהרים. זה נראה לאנשים כזה קטן. כזה פספוס. מה זה שום דבר? בטל ברוב, יאללה, בטל ברוב. לא בטל ולא ברוב. אבל מייסור של בשר, בן אדם זהיר, בן אדם נרתע לאחריו, לא, חס ושלום, אני לא רוצה לאכול. לכן צריך להיזהר, צריך להיזהר מאוד, בכל דבר ודבר שיש בו חשש של תולעים, צריך להיזהר. אמנם, מצד אחד צריך להיזהר, מצד שני לא צריך להיות יותר מדי ככה ראש בקיר, לשגע את עצמו ולשגע את, לשגע את בני המשפחה בבית. מה שמותר, מותר, מה שאסור, אסור, אבל לדעת שצריך להיזהר. לא לחינם אמרו שצריך להיזהר, כי יש הרבה אפשרויות שיהיו תולעים, הרבה אפשרויות. בין אם זה בחסות האלו, בין אם זה בירקות האלו שזה לא גוש קטיף, בין אם זה בפירות המיובשים, לאו דווקא זה בפרי המיובש. גם אם זה לפעמים בשוק, אז אני כמה פעמים שהזדמנתי בשוק במחנה יהודה, מוכרים שם מאפיות, מוכרים שם רוגלחים. הרבה פעמים באים לשם דבורים, הם מריחים ריח מתוק, אז הם רוצים למצוץ את הזה. לפעמים יכול להיות, אני יודע מה, יתלש לו איזה כנף, יתלש לו שם איזה רגל של הזבוב, זה יוצא מן התמה תמה. זה, אמנם זה לא דין של בריאה, אבל גם זה אסור. צריך להיזהר, צריך לקחת בזהירות, תראה, אתה לוקח, זה מצוי. זה, תגיד, השוקולד בסדר, הקמח בסדר, הכל בסדר. גם זה צריך להיזהר, לקחת בחשבון, תסתכל על הכל. אתה הולך לפעמים למאפייה, הנפה, הכל בסדר, הוא מנפה טוב, אבל החדר שנמצא שם, הקמח, והמנפים שם, הכל שם חנוק.
שם יפלו תולעים כמו גשם מהתקרה. גם אם הנפה היא טובה. אבל מה זה יעזור לנפה? יש תולעים, יש חום ויש לחות, זה מתכון לתולעים. לא צריך הרבה זמן בשביל שהתולעים יבואו לשם. זה מגיע בשניות. אז לכן, צריך להיזהר. ומי שנזהר, גם השמיים שומרים אותו. אם אחד אומר טוב, יאללה, אי אפשר להיזהר, זהו, כלום אי אפשר להיזהר. אז גם השמיים לא ישמרו אותו. בן ישחי מספר שהיו שני חברים שהפליגו באונייה. והאונייה שלהם יעלו הרים, ירדו בקעות, ככה היה שם, הייתה שם סערה בים, והם התגלגלו לאיזה עיירה נידחת, התגלגלו לאיזה עיירה, וכשהם באו לשם, אז כל אחד חיפש לעצמו איזה מישהו מהריח. הם הגיעו מים עד נפש, היו חייבים ללכת להתארח באיזה מקום. אחד התארח אצל מישהו באמת שומר על הכשרות, שומר על כל מה שנכנס לבית, מהמוסר כדין, כדת וכהלכה. השני, אצל איזה מישהו, ככה, אבל לא היה חייב לאכול, פיקוח נפש, דוחה כל התורה. לימים, סיימו את הגלות שלהם, נפגשו שניהם, אז כל אחד סיפר לעצמו את החוויות שלו, זה אומר, אני הייתי אצל זה, זה אומר, אני הייתי אצל זה, מה אתה אומר? וואי, אני הייתי אצל איזה אחד כזה, לא מקפיד, לא על טבל, ולא על תולעים, ולא על זה, אכלתי רק כדי נשי, רק בשביל לא למות. אבל אכל. והשני, לא היה צריך בכלל להיזהר בזה. באו שניהם לרב. אמר להם, כל אחד אמר לו לרב, למה אני ככה הייתי צריך להתגלגל אצל אחד שלא מקפיד? והוא תראה מהשמיים סיבבו לו. אז הוא אמר לו, תגיד לי את האמת, כשאתה היית בבית שלך, היית מקפיד באמת או שלא היית מקפיד? אמר לו את האמת, גם בבית הייתי מזלזל לפעמים. אמר לו, אז אתה לא שמר על עצמך, מהשמיים לא שמרו עליך. ואתה, השני, שמר על עצמו. שמרת על עצמך, גם מהשמיים שמרו עליך. מי ששומר על עצמו, מהשמיים שומרים אותו. אבל מי שמזלזל, אז אומרים, הוא מזלזל, אז למה לשמור עליו? למה סתם נטריח את אליהו למי שילך להזיז לו את הידיים, שלא יאכל, שלא ישתה? הוא לא, זה, אתה, תאכל. לכן, אדם שנזהר מהשמיים ישמרו עליו. זה מצוי בפרט בעונה הזאת, לפני ט"ו בשבט. אז יש כל המרבה לאכול פירות, הרי זה משובח. אבל תראו, אני לא ראיתי את זה כתוב, אבל סתם אני מניח שזה כתוב. בעידן של היום, הכל צריך להיות כתוב. אבל אני אומר את זה כי למדנו את זה לא מזמן. אמנם עצרנו באמצע הפסחים, אבל את היסוד של ההתחלה, אז ראינו שהר"ן כותב בהתחלה, אור ל-14 בודקין את החמץ. למה צריך לבדוק? הר"ן כותב שמה שחיוב הבדיקה גם הוא מן התורה. למה? כי חכמים חששו שמה אתה תבוא לאכול חמץ בפסח. ומי שאוכל חמץ בפסח, אז הוא חייב כרת. אם ככה, שכשיש מקום לחשוש שמה אתה תבוא לאכול ואתה תתחייב, אז גם בתולעים אתה תצטרך לבדוק לפני זה. כמו שיש בדיקת חמץ, יש מצווה שחכמים ציוו לבדוק את החמץ, שלא תבוא להיכשל באיסור אכילת חמץ בפסח, אז גם בתולעים תצטרך לבדוק את הפרי לפני כן, כדי שלא תבוא להיכשל באיסור של אכילת תולעים. מה ההבדל? זה וזה אותו הדבר. רק בתולעים, חכמים לא אמרו בדיקה. למה? מי חייב אותך לאכול? אל תאכל וזהו, תאכל תפוח. מישהו אמר לך לאכול תאנה או תמר? אבל אתה רוצה לאכול, תבדוק. אבל בפסח, אין כזה דבר, אנחנו נכנסים לפסח. ירצה לא ירצה, מחר בלילה יהיה לב ט"ו בניסן. ואם אני אמצא איזה חמץ בפסח, מה אני אעשה? אין ברירה, כאן חכמים חייבו אותך, לך תבדוק מה זה לא רוצה, אין כזה דבר, צריך ללכת ולבדוק. אבל בתולעים, זה דבר הרשות, זה לא חובה. אבל בכל אופן למדנו את חובת הבדיקה, את הרעיון של חובת הבדיקה, הוא רעיון, זה רעיון נכון. צריך לבדוק לפני שהאדם אחר, אדם יבדוק מה שהוא שם בפה. כמה פעמים מוצאים חמץ בבדיקות? מוצאים? פה לפני פסח בדרך כלל, כשאנחנו לומדים את ההלכות של בדיקת חמץ, אז אומרים לי הפוך בדיוק. רוב הפעמים לא מוצאים חמץ בבדיקה. מי מוצא חמץ בבדיקה? כמו שמרבים. מנקים לפני כן, הופכים את הבית, הופכים את הבלטות בשביל זה. מי מוצא חמץ לבד? בסדר. מנהג ישראל צריך ללכת ולבדוק, זה לא מנהג, זה חובה. או ל-14 למשנה הראשונה, בודקים את החמץ, צריך ללכת ולבדוק. אז זה מה שבן ישחי כתב בהלכה הראשונה, שפתחנו איתה את השיעור.
הרבה אזהרות הזהירה התורה בשרצים. והאוכל שרץ המים חייב 4 מלכויות, ושרץ הארץ 5 מלכויות, ושרץ העוף כזבובים וכיוצא 6 מלכויות. ומטמאים את הנפש, לכתיב ונתמתם בם. אל תקרא ונתמתם אלא ונתמתם. אבל זה דבר שהוא נכנס בגופו של האדם. זה דבר שהאדם מכניס אותו לפה, אחר כך זה מתעכל בקרבו, זה נכנס, זה חלק ממנו. אחר כך הוא יוכל להגיד באמת את הפסוק ואנוכי תולעת ולא איש. נגיד את זה בכוונה, אנוכי תולעת. לא, בירק רגיל אפשר לעשות? איך? ירק רגיל, לא גוף. אם נקים אותו טוב. הבדיקה, אני אמרתי למישהו ככה, אני אמרתי לו, תבדוק, תיקח עלי אחד של חסה, שאל תנקי אותו. תשים אותו על משטח לבן, על מפה לבנה, על חיתול לבן, ותשים אותו ככה בשמש. ותיקח עלי של חסה אחר, שתשטוף אותו כמו שאתה רגיל לשטוף אותו. אל תשטוף אותו עכשיו בכוונה יותר בשביל... כמו שאתה רגיל. מה עשית בזה אם רקת אותו? איך? אם רקת אותו והם עדיין שם, מה עשית בזה? לא, ולבדוק אם הם נמצאים או לא. אבל אם הם מתים ביצור. לא יצא? אם מתים, אם מתים ביצור. לא שוטף. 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 מה זה בעייתי בכלל? שמת במה שאתה הוא בעייתי. יש פחות אבל הוא בעייתי. חס הזה בכלל בעיה. יש משעדים מיוחדים שהם בעייתים. ירק לא חלק. למשל קרוב. יש הבעלי סלב. קרוב רגיל. מה הבעיה בו? קרוב עוד יותר בלגן. הקרוב הרגיל, שהוא לא גוש קטיף. עוד הבעיה. מלא ויטמינים. יאללה, אתה יודע, הרב לנדאו, הרב לנדאו, אומר להם את הסתם, התחילו להקפיא אותו, לא, התחילו ארבע שעות. להקפיא. יש שתי עושה כמש בו, קרוב רגיל. לא, לפתוח את הכל, זה לא עושה. תעלים. אה? בגלל שהם מתים? פולים, שמעתי על זה פעם, אז גם בחסד, זה כל המסעד שם, זה לא לכתחילה, כי הרב לנדו יצא לפני כמה שנים נגד גוש קטיף. למה? הוא אוחז שזה לא, זה מכשיל את האנשים. יש הרבה רבנים שם שבגלל הרעלים שם, שזה יותר מזיק. לא מצד הרעלים, זה משהו אחר. לא מצד הרעלים, הוא אומר שבפועל עדיין יש תולעים ואנשים חושבים שזה כבר זה רק תשטוף ותאכל וזה לא נכון אז זה אומר זה יותר גבוה כל השקיות שלהם רשום כאילו לשים אומר אנשים לא מתייחסים לזה זהו, זה כאילו תתיר צרורה כבר מותר, מותר, מותר בן אדם שלם כמולי, 7 כמולי, 7, 8 שקלים זה לא כפול, טוב, 5 שקלים בכל גוש קטיף זה לא... לא, גם אני חסה, יפה, גולה, חסה שלו קטנות זה שליש טוב, אני קונה חסה, אביה, לא... לא, אני לא קונה, לא קונה. מסיר שם את כל ה... איפה, אני לא קונה, מה אני מה אתכם? שם את זה בתוך קהל השעות. אני, אתה רואה שכם... זה הבשר שלי. אבל יש שתי חמרות. זה הבשר שלי. אתה גם תמרו לי על דמיר את הבעיה, אתה אומר, פה שתי סורים. אתה לא 6, אתה 7. אני מקפיד לך. טוב. בכל אופן, כל ערום יעשה בדעת, כך כתוב. כל אדם יעשה לפי הנתונים שיש לו, ושהאדם יתאמץ. הבא להתאר מסייעים אותו. מי שבא, מי שמשתדל, אז מהשמיים שומרים עליו שלא יכשיל, שלא יכניס לפה שלו דברים לא טובים. אבל אם אדם לא נזהר, אז מהשמיים אומרים, אתה לא נזהר, גם אנחנו לא נזהר עליך. אדם צריך להשתדל, אדם צריך לשים לב. אבל זה מותר או לא? מה? נגיד קרוב, נגיד. הוא אומר עכשיו משהו חדש, אני לא שמע. מי זה? גיל. מי שמע לי זה מהמשגיחים של הרלנדו? שקרוב, לקחת אותו. במסעדות של הרלנדו שמוכר משתמשים בקרוב הזה, מקפיאים... לקחת קרוב רגיל, להכניס אותו למקפיא 24 שעות, אחרי 24 שעות אתה יכול להוציא אותו, לשטוף אותו ולאכול. אבל אתה פקט עלי, מה? מה זה נותן שמתים? לא הבנתי. מה, אבל אם הוא... מתים הם נופלים, אין להם את האחיזה שלהם. ואם עכשיו... כל הדרג שלהם, זה כשהם... כשהם חיים, אז הם נדבקים. אז אם תשים אותו במים ומלח, מלא מלח. הוא מת, הוא לא תפוס אותו בשם החיים. כן, אבל הוא נוכל לשים אותו במלח. אבל אתה שיטה. שיטה נפלת. לא, אני לא מי שיעשה ככה, בבקשה. אני זורק כל מה שחשוב, פשוט זורק. העניין הוא שיש גרד ויש עלים שהם לא חשודים, ואף פעם איך הם אסורים. ואז הם שופטים את זה טוב, ושוטפים. מסכים. אם תעשה שטיפה טובה, אני מסכים. אבל צריך להיזהר, לפעמים בן אדם עייף, יש סעודה גדולה ואין לו כוח לשטוף טוב, אז זהו. מרשה לעצמו להקל קצת בבדיקה. צריך להיזהר. עדיף גוש קטיף. אבל גם בגוש קטיף זה בעיה. אבל גם בגוש קטיף.
בסדר, בסדר. מי שמקל ראש, אז אין לי חינם, אז אין לה, אין לה. שגילים אנשים מקפידים יותר, כמו שאתה אומר, מי שקודם מהשוק, שישב וישים אותו. מי שיש לו מודעות, מי שאין לו מודעות, אבל אחרי ששבת אתה מגיע אפילו לדרגה של גוש גתים. מה אתה צריך? צריך להיזהר, גם בזה וגם בזה. אפי כמה שקלים, אתה כבר אמר לצע. לא ככה, אבל עדיין יש פה... יותר רבו, גוש קטן זה לא יקר היום, לא... יקר, יקר מאוד. יקר מאוד, מה אתה? אני הולך ל... אין אדם שאני יעני בגלל שקר... אתה מתחיל לי 4-5 שערים לפנימה, אתה... אה, כאילו אתה כבור. כן, נכון. צריך עוד 3 אנשים. כאילו קונה... מה אתה עושה בהגש? אנחנו לא משתמשים עלינו, לפני פעם משמעו אני קונה עושה קטע חיים. מי שמשתמש הרבה זה בעיה, אתה לא... לא, אני קונה גושקטי שלה. נה, נה, משתדל. הוא לא יודע גושקטי. אני לא יכול להשתמש. משתמשים על בקשגל, לא רק בגלל זה. אבל למה יש לך את החומרים? פעם היינו יכולים לגדל. הייתה, הייתה מגדל. בעיה בחומרים, חומר. אבל דווקא בשבילנו יש לסלנות איזה. יותר גרוע מהדולאים. נכון, זה מה שרוע. יש להם שבשנה למנהל בסלנות? כן, כאילו שבשביל מודע, אז לא צריך לפתור אותם. מגיעים למצב של הסים, בשביל לעבור את השירות בפעמים שלוש פעמים. כאילו, חורים דנים כאלה. לפני שהמשגיח בא, אז נביא חופר. מבין לדעת, נביא חופר. חומרים הכי חזקים שיש. תביא גם כמה, אני כמה יקרו את זה. זה באמת עוזר? לא עוזר, אבל כמה שעות של העבודה. הם חסינים מהמסוסים, אמן. הם גרים גדים שם במחזוריות מאוד מאוד גבוהה. הריסוס כבר הוא חלק בלתי משניקה בתוך האדמה שם. אז עדיף לקרוא דרך רגיל, הוא פחות מרוסס. לא יודע, השאלה היא כמה תולעים יש. מה זה? השאלה היא לבדוק את התולעים, לבדוק את התולעים. זאת טיפול, זו היה. היא קונה ירק רגיל. אני יודע, השאלה היא. היא לא קונה ירק רגיל. היא קונה ירק רגיל. תעשו את הבדיקה כמו שאומר, אחרי הניקיון, שים בשמש ותראה אם יוצא משהו. תראו, בדיקה באמת הייתה. אולי תעשה ממעמה בזה. לא, זה לא קורה. חצי שעה. לא ראינו, לא בדקנו. תשים ממעמה, ותשים אחר כך בשמש. פעם איך היו עושים כולם? זה מה שהיו עושים. דיברנו על זה קודם, מה היו עושים. זה מה שהיו עושים כולם. עוד פעם, המודעות פעם הייתה פחות מאשר היום. היום יש מודעות יותר. גם המזיקים היו פחות. מה? גם המזיקים פחות היו פעם, לא כמו היום. תראה, אז רגיל, אתה שאתה אימוק את הכל נתקלע? כמות של המזיקים שהיו פעם, זה הרבה פחות מאוד שיש היום. כן, זאת אומרת, אין תולעים לפני. בכל... בכל תירה, יש... נכון, כן, מזיקים של... טוב, נכון, תירה, כן, אי אפשר לאכול פה ככה. בעיות. שמעתי... סתוך אותו רק. שמעתי שהרב יצחק יוסף אתמול דיבר על זה בלוויין. לא שמעתי, לא דיבר, או ששמעתי חלק מהם, לא שמעתי. אני לא שמעתי אותו. דיבר על חתונות, גיטים וזה. לא, אני שמעתי. דיבר על תירס. הוא לא הזכיר על תירס. הוא דווקא הזכיר את הצד השלילי, אם אני הבנתי טוב, כי הוא אמר תותים, תירס ו... כן, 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 כן. שמה? מרים לו, מרים לו בעיה. תולעים, תולעים, תולעים. זה הכוונה. דנית, מרים לו הייתה בעיה. תותים, מה זה? היום אמרו לי, לא, היום אמרו לי שהוא יזכיר את הרב ראיה, והוא אמר שהרב ראיה במחילה מכבודו, אמנם הוא הכניס מודעות על הנושא של התולעים, אבל הוא החמיר הרבה. הוא אמר גם לגבי גרענים, הרב ראיה אומר לדאוג כל גרעין. הוא אומר, לא צריך, אם יש 10%, אתה לא צריך לדאוג. כן. כי הכלל הוא טוב, אנחנו אולי נדבר על זה עוד קצת. אני רואה שלא הספקנו לדבר על זה, חוץ מההלכה הראשונה, לא הספקנו כלום היום. אבל הספקנו הרבה, זה לא נקרא שלא הספקנו כלום. כן. אבל אולי... בימים הקרובים נדבר על זה, באמת שאף פעם לא דיברנו על הנושא הזה. טוב, תראה שהוא יודע שהוא בעייתי. אני שאלתי... אה? שהוא נגוע, גם אני שמעתי. אני שאלתי אחד... אנחנו נוגעים את הטירה שזה מפסר. אני שאלתי... זאת אומרת, אין בעיה, מה? למה אין בעיה? זה גם מגרחים אותם מהפני הקרע. רגע, מה הבעיה בפרוסות? אבל זה גם מגרחים אותם מהפרע. אז מה? מגרחים אותו אחרי, נכון? כן. יפה, שים אותו תחת הבר, שתור אותו אותו. לא, אתה צריך, אתה צריך, אתה צריך כמו שבאתי לך. תירס בפרוסות, אתה שתף על המאמבר. לא, יש הבדל, יש הבדל. לפעמים הצלעים גם מתחת לתירס. בקרח עצמו. אין אתה מדבר, המיני, המיני תירס. שמנקים ימי ושלא נופלים מתרים. אה? גרעינים? כן. שזה מפרד. מה זה גרעינים? זה תעשייתי, אל תשכח. כן, בסדר. יש לזה השגחת בדאצים? יש בדאצים. מה הבעיה בגרעינים? אני לא יודעת מה הבעיה בגרעינים. ואני שאלתי מישהו שיש לו תירס. מה זה?
אומר בדץ, אמרתי, בדץ לא נותן לך ניקיון מ... למה לא? לא נכון, מה? בטח, אבל אם משיבורים מוכן לאכילה? מה פתאום? יש לך דברים עם בדץ, אז מה? לא, לא, יש עוד דבר, יש עוד דבר כמה יכול בדץ, יכול לדעת, אבל אחר כך בדץ יגיע, תיגיע, מה זה קשור? מה שמשיבורים של חום, מה? עניין של חום, זה לא רק עניין של איזה. הוא לא נותן לך הכשר על שירים. השימורים שסגרו בלא שמתן לך. מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? רק החומרים, חומרי השימורים. תגידי, מה יפה הוא? מה קרה? לא נתנו לך מספיק קולה. אתה רואה? כבוד אומר. אתה קונה שימורים בדת, זה לא תאכל אותו. זה לא אכילה, זה לא טעם האכילה. לא, תבור אותו כדי אחד אחד. מי בורר היום תירס? רגע, מה זה? אתה לקח פטריות, אתה קופסה של פטריות שיש עליה בדת. ככה אתה שופך אותו. מה, שימורים? כן, שימורים. מה פתאום? מי בודק את זה? למה לא? למה לא? אני גם משתמש בפטריות, אבל יש שאני בודק. זה לא עין, אתה עין. מה אתה יודע? מה עין? תירס, אתה תבדוק בעין אחד אחד? לא, שימורים. למה לא? למה לא? לא פתאום. לא פתאום. לא פתאום. אני אומר את זה על ה... שהבדץ נותן, לא אחרי לזה. לא, אל תולעים, בחיים לא, מה פתאום? מה הבדץ פה? שהבדץ, הבדץ נותן את שם. הבדץ יש חומרים משמרים, חומרים משמרים, חומרים משמרים שיש בהם ממשל. ברור, אל תולעים בחיים את סבור עליהם. הם עושים בדיקה מדגמית, מה פתאום? לא, יש להם בדיקות, בוודאי, בוודאי. סבור עליהם בחיים. אין כזה דבר בסמור, אז למה אני אסמור? אתה קונה קשור כבר לא תסמור. כן, נכון. כן, תיקח את הפטריות ותיבור לך לדבר. בסדר. ברור. אז בוא תראה עולמות ובוא תראה בכל. אני לא עולמות. מי סומך על עולמות? הוא אוכל על פרי. כשאתה קונה בורקס פטריות, או שתהיה רק קולה, בקולה, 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 אין תולעים. אין תולעים. לא, בוא איזה פטריות. אני לא אוהב אותה בכלל. אבל אם היית פוסק, אני שואלים אותך, הייתם אומר, אני לא אוכל, אני לא אוהב. לא, אני פוסק, אז הייתי אומר. אם מה שאני לא אוכל, אני לא מתעסק. אני לא מגדל, לעצמי אין מחמיר, אבל לאחרים, שאוכלו, איך להעלמין לזמור, מה אתה רוצה? זה מה, לא מחמיר, הוא אוכל את זה כבר לא בשלימות. יש קטניות שרושבים לפני, יש עיבור לפני השימוש. בדעת, יש עיבור קטניות, זה אוויר, זה חום, קור, שינוע, זה כן. אבל מה שאתם בשימורים... לא, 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 אסי, לא. ודאי שכן, לא. ודאי שכן. ודאי שכן. לא, לא מרשרים. פשוט שכן. בסדר, הוא צודק. הוא צודק, פשוט שהוא צודק. רגע, אפונה מגדר שאתה פותח משימורים. אתה הפוך כל כך לעשות לך זה. כן. למה לא? כן. זה בחזקה... לא טוב, בוודאי. לא, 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 ממש. לבדוק זה טוב. השאלה אם אתה חייב או לא. מה שאני רוצה לדעת. לבדוק אתה צריך... לבדוק זה טוב. חייב לא. זה טוב. לבדוק טוב. אבל לא אמרתי שלא. לא אמרתי שאתה חייב, אבל לא חייב. ואם ליבו של אדם נוקפו? תבדוק. אבל אני אמרתי שאסור לבדוק. אבל אם לא בדק, לא עבר. אם ליבו נוקפו, אז יבדוק מלכתחילה. אני אמרתי לבדוק גם אם לא ליבו נקפו. אמרתי טוב לבדוק. אבל לא חייב. אבל אתה מביא את המצלמות האלה שמודיעים את זה? כן. אתה מביא את הקטנות האלה שיש להם משהו אחד בודד? זה עטוב, כן. שאתה יכול כאילו להכן את הננה אפילו בלי להשתובב אותה ולבדוק דרכם את הטבע, זה בסדר. כן. עכשיו, איך אפשר להשתמש בהם בשבת? אני לא שאלתי אותך פעם, אני לא מביא את זה. אתה לא יכול להשתמש בשבת. אם אפשר, אם יש איזשהו אופן שכן אפשר להשתמש בהם בשבת. אם זה לא נקי, אז אסור. אם באמת יש תולעים... ספק. מה אם יש ספק? תירס גם עדי, מה איתו? מה תירו? לפני שבת, אנחנו ספק אם יש עוד. זה כמו משק. נענה גוש קטיף, שתפתי אותה ביום שישי. מוכנה כאילו, מקרר. עכשיו אני רק רוצה להכין ולמדוג דרך הדבר הזה. יהיה מותר? אני אבדוק את זה. נענה גם עדי, אין. תירס גם עדי, מותר? בשבוע אתה עושה את זה במקום ככה לכולם וזה. הנה, זה בשבוע הבא. האמת שאני חשבתי לעשות... פשוט אוכל. זה בשבוע הבא ו... חופשי, ברור. לא, לא, זה חופשי. לא משהו. רעבים פה. אבל טוב, בלי נדר, בשבוע הבא הוא נמשיך. זה סנפוס בעייתי. הרב, סנפוס זה בעייתי? בלי נדר. סנפוס זה בעייתי? שמה? מה, החברה? לא, כל הקפואים האלה, יש כל... קפואים, טוב לבדוק, לפני השימוש. יש קרובי כל... שסנפוס, לא, אבל זה גם יש דרכות גבוהות. ברוקולי, נשמע? ברוקולי, כן. ברוקולי לא ראיתי אף פעם בדעת. לא, אני חושב שאני לא בסף אמר לי, כמו לי ממש בועות שמצא. זה כפול, זה שחול. אני לא יודע מה זה גם. ברוקולי זה לא כזה, כמו קרובי. אני יודע איך זה נראה, אבל אני לא ראיתי שום השגחה לזה. לא, מי שראיתי זה פתוח. פעם היה איזה שיעור, זה פודיעין, שישהו עשה לבירה, זה חפוץ. חגיגה שלנו עכשיו.
טוב, בלי נדר, נמשיך בשבוע הבא. רבי יוחנן בן הקשה אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא זקוף את ישראל.